מעשי האונס האחרונים בצפון העיר השתכנעו לרכוש השכלת יסוד בהגנה עצמית. כתבתו של אברהם ברזילאי. נערות בגיל העשרה ונשים בגיל העמידה. המשותף לכולן, האימה מפני העם לא תצא מכאן נערה ג'יימס בונד, מומחית לקרב מגע. אבל סביר להניח כי ברגע של מבחן, תגיב כאילו לא הכל אבוד מראש. מדוע חיכית עד היום? אף פעם לא הגעתי לזה, תמיד חשבתי לזה לא יקרה, ותמיד חשבתי שזה לא יכול להיות, וזה לא קורה באמצע תל אביב, וזה לא קורה ברחובות מרכזיים, אבל זה כן קורה. שם המשחק, להכות את האנס במקום... את סותר המין משיווי משקלו. מומלץ גם לנקר את העיניים, לחבוט חזק. פגישות איתך יעזרו לבחורה כאן במגע אפשרי, חס וחלילה, עם אנס? בוודאי. פשוט מאוד, זה דברים שכל אחת יודעה אותם, או יכולה לעשות אותם, רק שהיא לא הייתה מודעת להם קודם. כל אחת פה יכולה לעשות הגנה או לתת בעיטה. העיקר להוציא את סותר המין משיווי משקלו. מומלץ גם לנקר את העיניים.